no blue is not enough. מה קורה אנשים? היום אני רוצה להכיר לכם משחק שהוא די לא מוכר. משחק אסטרטגיה של ימי הביניים. קוראים לו סטרונגל קרוסיידר 2. בואו נשחק ונראה מה זה. המשחק עולה. Welcome to Stronghold Crusader 2, my liege. בואו נשחק בקסטום סקרמיש. נבחר את העמוס לאימון. איפה הוא? עושה לנו אימם קטן. איפה הוא? נבחר אותו. אני אסביר לכם בינתיים על המשחק. המשחק הזה דוגל כמו כל משחק אסטרטגיה, או לפחות רובם. הקטע שלו זה לבנות אימפריה גדולה, לצאת לקרבות בתוך האימפריה, ומי שהוריד את המלך ראשון, סולטן, מלך, מה שלא יהיה, ינצח. בואו נמצא מפה שווה, שיהיה לנו כיף לשחק בה. אני רק אגיד לכם קצת את המשחק. נשחק נגד דרט. אוקיי, נשחק נגד דרט. יאללה, בואו נתחיל. אנחנו משחקים נגד בוס. Place your stockpile, my lord. אפשר גם לשחק נגד אנשים במולטיפלייר, אבל את זה אני פחות מעדיף, כי אני רוצה להראות לכם את המכניקה פה, איך זה עובד, ואז לסיים. אני אתן לכם לחקור את המשחק. קודם כל צריך לשים סטאקפייל. צריכים לשים את זה במקום אסטרטגי, כי הוא שולח אנשים למתקפות. שים את זה... שים את הסטאקפייל. בואו נראה. שים את זה בפוזישן שקרוב, די קרוב לאבנים. Sight your granary, sire. עכשיו נשים את זה. באוכל, ציפורים של אוכל. שהוא פה. בואו נשים מחצבות של אבנים. זה מאוד חשוב פה אבנים במשחק הזה. עגל. Can't place that there, my lord. והנה הם יוצאים למשימה. קח כאן קצת עצים. הכי חשוב, בין החשובים לפחות, אוכל. בואו נשים אותם פה. הם עכשיו יתפעלו את זה, בינתיים בואו נראה איך דרט מתקדם. וואו. טוב, זה הבוטים כאן תמיד היו טובים. אל תצפו לניצחון שלי, כי אני לא חושב שנגיע לשלב כזה שיהיה ניצחון. ואם בואו נתחיל לבנות חומות. נתחיל לבנות חומה ישירה, מולו, כדי לחסום מתקפות. נעשה אותה בינתיים קטנה, נראה לאן זה מתפתח. משהו מצחיק, המשחק הזה עולה הרבה יחסית, אבל אפשר למצוא אותו בהנחות של $10, $5. אז שזה די משתלם. שמים כאן את זה בשביל שלחיילים קשתים יותר נכון, תהיה גישה יותר נוחה לעלות. הנה, שמתי את זה פה. עכשיו אנחנו צריכים... בואו, איך אני אגדיר את זה? אני לא יודע איך להגדיר את זה. הכשרת חיילים. מצאתי את המילה. Yes, sir. אוקיי, עכשיו נמיין אותם. Your loyal archers. Get up on those walls! A message from the rat.
Stop your whimpering, peasant. You and your toy army better put up some kind of resistance. כי הוא הולך לגמור אותי Attention. כמו ששאני. Bowman, make ready. Orders, sir. Of course, sir. וואו, הוא מתקדם טוב המניאק הזה. למרות שזה לא הגיוני, הוא מתחיל כאן בעמדה שהיא מעליי. The זה rat's המשחק הזה... troops are attacking. הופה, הוא תוקף אותי. שלום חמודי. Close ranks. Sentiment is warm towards you, my liege. We are under attack. או, Moving, sir. תחת course, sir. התקפה. תן להם שיוריד אותם. הנה מורידים אותם. Men at arms on the walls. אתם מתפקדים כראוי. עכשיו חייבים לשים פה מקום למים. באר. בוא נשים. Not enough workers available to run this building. איך אני... איתן. אין לנו מספיק אנשים כדי להריץ את זה. נכון! בתים! איך שכחתי בתים! אני היום לא במיטבית, תסלחו לי. תסלחו לי, ממש, סליחה. וואו! זה היה דפוק. מקווה שתסלחו לי על זה. What the? Oh god. Orders. Close ranks. Keep ranks. Immediately, sir. לא טוב, לא טוב, לא טוב. Attention. Yes, לא. sir. לא. תרגו אותה מהר. No problem, sir. עכשיו! יש. Close ranks. עבר בשלום. Yes, sir. צריך להוציא יותר חיילים, מה אני אומר לכם? קשתים דחוף. 1, 2, 3. שלושתם חמודים تحت האלה. أمرك נחת עומרק. بشغف. בשרף. לפקודתך. הערבית הם מדברים. חמודים. עכשיו נצטרך קשתים. וכמובן שהידים. نتوق لإطلاق النار. נו, من الجدار לא, سنقوم לא, بالرمي. אני חולה על איך שהם מדברים פשוט. יש כאן גם נינג'ות שיכולות לעשות נזק רציני. אסאסים קוראים להם, לא נינג'ות. استخدمنا. קוראים אותי מצחוק. صمت. אני אצטרך... זה בשביל להתקיף אותם. צריך עוד סטון דיפזט. קודם כל לפני זה. We are your men. קבלו. نحن نستمع. וואו, הוא מתקדם טוב. حتى بالنسبة لنا هذا مستحيل. אנחנו עושים לעשות לו מתקפה. אין לי כמעט טרופס שמה. שים כמה חמודים מוסתעד. שישמרו לי על הכוחות שם. تم تأكيد أمرك.
מה נעשה עם הכלבים האלה, מה? אני חושב שנשחק איזה עוד 5 דקות, כי כבר הבנתם את הרעיון. Your נשחק מאוד loyal חמוד. archers. Get up on those walls! הופ, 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 הופ. الخيول جاهزة. مستعد لتنفيذ أمرك. Buildings are aflame, my lord. לא טוב. עשו לי את כל הסטון, את הווד דיפת. انتبه. You are the second greatest lord. וואו, הם דפקו אותי בתחת. A message from the rat. That's right. You cower in your castle like a pathetic little puppy. צריך לצאת למתקפה. נבנה חומות עוד מעט. עכשיו, יש לנו כאן את ה... The rat's troops are attacking. יאללה. עכשיו, בגלל שהם תוקפים... מי הם תוקפים? We are under attack. סאונד רק כאן. Wood needed, your lordship. Not enough wood, my lord. בעיקרון, אולי נסיים. רגע, כן נסיים. אתם יכולים להתקדם במשחק הזה, לקנות אותו, תבדקו באתרים, לפעמים הוא בהנחות. ומקווה שנהנתם. אז יאללה ביי.